שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום אין לי שום רעיון לסרטון ואני עדיין רוצה להתקדם להגיע לפרק 1000 שבו מצפה הפתעה. לכן אני פשוט יענה על שאלות הצופים כפי שנשאלתי בפייסבוק. נתחיל עם יגל כוכבי ששואל, מה המסר שלך לאומה בשעה קשה זו? מה קשה ב7:05? לא משנה. מה המסר שלי לאומה? לא טוב להפריז במוצרי חלב. גל ולטר שואל, לאיזה מספר סרטון אתה חושב שתגיע אי פעם והאם תפסיק? לא יודע, עד שאני אמות. מתי שאני אמות אני אפסיק. ואני בטוח לא יעבור את ה-9999. בגלל זה עשיתי 4 ספרות. אמרתי, אם אני אעשה 3 ספרות, כשהתחלתי אמרתי, מה אני ארשום אבא קריר 001? לא, ואם אתה תעשה 999 סרטונים, אז מה, תפסיק? לא, אני רוצה יותר מ-1000, אז אני אעשה 4 ספרות, 0001. ואמרתי, מה, 5 ספרות זה כבר מוגזם, כי מה, 9999 זה 10,000 סרטונים, אני כבר יהיה בן 100, יהיה כבר סרטונים ב-4 מימדים עם הולוגרמות ולא יודע. אלי לוי שואל, אתה באמת כזה חולני? לא, אני לא מרגיש טוב. מתי אמרתי שאני חולני? אמרתי פעם בסרטון שאני חולני? לא יודע. כן. כן. דן וייסמן שואל, למה התחלת לעשות את הסרטונים ובשביל מי? בהתחלה? בהתחלה סתם. יום אחד אמרתי, וואי, משעמם לי ואני בן אדם מעניין, אז למה אני לא עושה סרטונים? גם כאילו, זה מעניין לראות סרטונים ביוטיוב של אנשים. אז למה אני לא עושה כזה? אני אעשה, זה יהיה מעניין. אבל אחרי זה התחלתי לעשות כל מיני צחוקים. בהתחלה זה היה מין בלוג יומן כזה. היום אכלתי פיצה ושמתי חצי פטריות וחצי זיתים ימית דנאור, אתה באמת אבא? לא, אני... אין לי ילדים באמת. אני מקווה. לא, אין לי ילדים שידוע לי. יאיר קורן, מכבי פתח תקווה על הזין. זה לא שאלה, יאיר. אבל אני מסכים. כפיר בר, אבא קריר, תקריא את השאלה בסרטון. מה אתה עושה בפרק 1000? זה סוד, מה, אם אני אגלה עכשיו, אז אני יארוס את ההפתעה, ואז אני צריך לעשות את מה שתכננתי לפרק 1000, אני צריך לעשות בפרק הזה, או בפרק הבא. לא משנה, זה סוד, אבל יש לי רעיון. אני מקווה שאני לא ימות עד אז, כי אז חבל. דניאל ברוניחן. אתה אוהב שניצל תירס? אם כן, של איזו חברה? לא. עומר קונייבסקי, כמה פרקים הולך להיות לנו? עניתי מקודם לגל ולטר. וואי, איך אני זוכר את זה? אני גאון, איך אני זוכר? עומר שימוני כהן, למה אנשים כותבים בתגובות ראשון? אני חושב שבגלל שהסרטונים שלי פופולריים, אז יש הרבה תגובות, ככה שנוצרת תחרות מי יהיה הראשון שמגיב. זה כאילו, כשאתה מגיב ראשון, אתה כאילו השגת משהו. כשאין לך הישגים אחרים בחיים. תמיד יש הישג כלשהו בחיים. נגיד, יש לי שיער ארוך, איזה הישג. אני לא מת, איזה הישג, אני לא מת כבר כך וכך שנים. בוא נעבור לאזור אחר בפייסבוק.
יש לי דף מעריצים ויש לי פייסבוק אישי. אז בוא נראה, שאלתי בשניהם שהצופים ישאלו אותי שאלות. עמית חדד, מה המקצוע שלך? לא יודע, עשיתי קורס ברמנים, למדתי עיצוב גרפי ובניית אתרים, אבל שכחתי הכל. תביא לי לבנות אתר עכשיו ואני שוכחתי, אני לא זוכר. קורס ברמנים, תגיד לי מרגריטה, אני אגיד לך מה זה, וודקה? לא יודע, ג'ין? טקילה? לא זוכר, טקילה, כן. לא זוכר. המקצוע שלי זה סרטונאי ביוטיוב. השעות אחלה, אבל אחר המשכורת. פה יש הרבה שאלות מפגרות. בנימין סיידן, סיידיאן. האם אתה מאמין באלוהים? תראה, בנימין, אני מאמין שיש משהו. זה לא אומר שאני עכשיו יניח תפילין, כי זה נראה לי טמטום ללפף חתיכת אור. נראה לי מפגר להתפלל וזה, זה טיפשי, אבל אני מאמין שיש איזה משהו. אולי חייזרים, אני מאמין בחייזרים. חייזרים. גם אם תקראו את התנ"ך ובמקום אלוהים תגידו חייזרים, אז זה יוצא מגניב. זה יוצא כאילו עם משמעות. כאילו אלוהים זה החייזרים בעצם. הרבה פעמים רשום בתנ"ך שבאו אנשי האלוהים ירדו מהשמיים במרכבות אש ולקחו להם את בנות האדם, בנות ישראל. כאילו באו חייזרים וזיינו נשים. אוי, אמרתי מילה לא יפה. לא משנה. למה האריזות של נקניקיות... רגע, דביר ליפז. למה האריזות של נקניקיות באות ב-8 עד 10 ושל לחמניות באות ב-6? לא יודע מה איתך, דביר זה בן, נכון? אני מקווה שזה בן. לא יודע, אני אוהב בלחמניה שלי, אני אוהב שתי נקניקיות לפחות. נקניקיה אחת זה לא מספיק בלחמניה, לא יודע, אני שם שניים. אפילו, לא, כן, שניים. מתן בריזמן שואל, כמה יחידות אתה? אני יחידה אחת. ירדן סוויפ ברק. סוויפ? ירדן סוויפ ברק. ציצי מותחת. אם זה בחורה... אז ציצים. כי ציצים של גבר זה מגיל. לא יודע. תלוי. אם הבחורה הולכת מלפניי, אז תחת. אם היא באה כלפיי, זה ציצים. אני אוהב דברים שהם עגולים והם זוגיים. כאילו, לא משנה. יש פה עוד שאלה של דביר ליפז. יאללה, אם כבר קריך, מה קריך אהוב עליך? וואי, דביר, היום? לא יודע אם אתה בן או בת, אבל שיחקת אותה עם שתי שאלות. אם כבר קריך, מה קריך אהוב עליך? אתה יודע מה זה BLT? בייקון, לדס, טומטו, קודלי חזיר וחסה ועגבניות. אני לא אוהב את זה, זה מגיל. אני אוהב קריך עם נקניק, לא יודע, נקניקיות. נגיד אני לוקח לחמניה, שם שתי נקניקיות. אני אוהב קריך עם קטשופ. אני לא אוהב חרדל. רונן אמינוב, האם אתה אוהב מצה עם שוקולד? לא. מבחינתי מצה זה כמו קרקר. אני לא אוהב קרקר עם שוקולד. או מצה בלי כלום, או שוקולד בלי מצה. אני גם לא אוהב שוקולד על לחם. שוקולד זה קינוח. זה לא ממרח. אני לא אוהב למרוח שוקולד. שוקולד אוכלים בנפרד, ומצה אוכלים בנפרד. לא אוהב למרוח דברים על מצה. הרבה שאלות על אוכל.
אתה יש פה עוד שאלות של אותם אנשים, אז אני מדלג. דביר, מה זה? כמה שאלות? איך מכניסים פיל למקרר בשלושה שלבים? פותחים את המקרר, מכניסים את הפיל, סוגרים את המקרר. או שחותכים אותו לשלוש חלקים ומכניסים... לא משנה. די, נגמר עם דביר היום. אלמוג סנטה רוזנברג. אם מלך מפליץ, זה נחשב גז אצילי? לא. משום שגז אצילי זה... זה גז שלא מתרכב עם... ככה אני חושב, נראה לי. זה גז שלא מתרכב עם... גזים אחרים. ופלוץ זה פלוץ. פלוץ זה מכיל גז מתאן וגז חנקן, ולא משנה. יש לי שיר כזה. נשאר באותו נושא. תומר בן לולו, ניסית לשרוף פעם את הנוט שלך, ואם כן, היה לו ריח מאושן. סימן שאלה? לא ניסיתי, זה מפחיד אותי. אני... אחד האזורים הכי רגישים בגוף, אני צריך לשים שם אש. לא... לא רוצה, לא. אז לא ניסיתי. נראה לי שאם אתה תשרוף, אז יכול... מעניין איזה ריח יהיה באמת. לא יודע, תבדוק בגוגל, מה אתה שואל אותי? לידור טוויטו, אם אני אוכל את עצמי, אני גדל פי שתיים או שאני נעלם לגמרי? וואי, זו שאלה טובה, לידור. אם אתה אוכל את עצמך, אז אתה... אתה תישאר רק קיבה, נישאר רק הקיבה והפה, מחוברים עם חוט כזה, והקיבה תהיה בגודל שלך. של כל הגוף של... לא משנה. בוא נחזור לשם. וואי, הרבה שאלות היום. ברק שמואל, כמה פעמים אתה מחרבן ביום? לא יודע. עכשיו לא חרבנתי איזה 3-4 ימים, והיום, עכשיו אכלתי כוסמת, הלכתי לשירותים, פאף, הפגזתי כזה דבר חצי מטר, אני אומר לך, זה טורף, ברק, אז זה לא קבוע. יואל קבנוס תמיר, אתה יכול לשלוח לי זוג תחתונים שלך בדואר? אני לא לובש תחתונים. אני יכול לשלוח לך אימייל. עוד פעם נודים, אלון עזרה, נוד זה חמץ? ואם כן, אנשים שמנים גם לא קשרים לפסח. נוד זה חמץ? תשאל את הרב, למה אנשים שואלים אותי? דברים שקשורים להלכה זה לא בשבילי, אני מאמין בחייזרים, אני, תביא לי בנות ישראל עם אנשי אלוהים. דור גריאני, מה עדיף, פיצה קרה או חמה, או כזאת שהתקררה ואתה מחמם? אני פעם הזמנתי פיצה, אכלתי, היה לא משהו, ואז זה נשאר בחוץ, ונמשכתי לדבר עם חברים וזה, ולא החזרנו את הפיצה למקרר. אחרי כמה שעות אכלתי את הפיצה, וזה היה יותר טעים ממה שהיה קודם. אז פיצה היא טעימה, גיליתי שפיצה טעימה כשהיא בטמפרטורת החדר. אם אתה שם במקרר ואתה רוצה לחמם אחר כך, אז תחמם אבל קצת, שלא יהיה ממש חם. את חמם נגיד במקום דקה 30 שניות. שהגבינה עוד אפילו היא חצי קשה כזו, אבל חצי רכה. חן פרייברג שואל, זה בן? מה המאכל האהוב עליך? פיצה בטמפרטורת החדר! יאללה, נמאס לי, להתראות.